אני מוצאת את האירוע הזה לדי מרגש. סיבה אחת היא משום שיושבים פה בקהל אנשים שהיו, שלא ראיתי אותם כמה עשרות שנים, והציגו את עצמם כמי שהיה איתי בגן ילדים. כמי שהיה איתי בגן ילדים, וכמי שהיה איתי בתנועת הנוער, וכל מיני דברים שכבר קרו מזמן, זה מאוד מרגש. הדבר השני שמרגש זה בתור אחת שהייתה בגן ילדים נורא מזמן, זאת פעם ראשונה בחיים שאני עושה הרצאה עם פאורפוינט, אז אני מקווה שאני אדע להשתלט על על הטכנולוגיה הזאת. אז אני רוצה לפתוח בלהציג את הנפשות הפועלות. אני אדבר בהתחלה על החידה. את האור. אני אציג בהתחלה את החידה ואחר כך את פתרונה. הגיבורים של החידה זה דורון ויצטום, פרופסור אליהו ריפס מהאוניברסיטה העברית, שאני מבינה שהוא נוכח כאן היום בקהל, ואם הוא רוצה, שלום פרופסור ריפס, הוא יושב בשורה האחרונה, ויואב רוזנברג, שתמונה שלו לא מופיעה כאן, אבל הם אמנם היו נדיבים מאוד וכללו גם אותו על הפרסומים שלהם, אבל הוא בעצם לא משחק תפקיד גדול בסיפור הזה. והגיבורים בפתרון הם פרופסור ברנדן מקיי, שהוא מתמטיקאי מן האוניברסיטה הלאומית של אוסטרליה, פרופסור דרור בר נתן, היום מאוניברסיטת טורונטו, בזמן שעשינו את העבודה המשותפת הוא היה במחלקה למתמטיקה שלנו, והיה שכן אפילו של פרופסור ריץ, ופרופסור גיל קלאי, שגם הוא מן האוניברסיטה העברית. הצופן התנכי זה לא השם שנתנו לעבודה הזאת ויצטום וריפס, זה שם שנתן יותר מאוחר עיתונאי אמריקאי בשם מייקל דרוזנין, שכתב בסט-סלר היסטרי בשם הצופן התנכי, אבל השם היותר מדויק אולי זה לקרוא לצופן דילוגים בתורה. אז נסביר אישית מה זה דילוגים בתורה. כשאנחנו קוראים בטקסט רגיל, אנחנו קוראים אות אחר אות ברצף. קריאה בדילוגים פירושה להתחיל מאות מסוימת, לדלג על מספר אותיות, ואחר כך, תוך ששומרים על גודל הדילוג מבחינת מספר האותיות, לראות איזה צירופי מילים יוצאים לנו. ומה שאני מראה לכם כאן הוא ממצא שהתגלה בחצי הראשון של המאה הקודמת על ידי הרב דוב וייסמנדל, שהוא בפני עצמו דמות שאפשר לתת עליה הרצאה שלמה, ואני לא אפרט עכשיו מי הוא היה, אבל את הממצא שאני מראה לכם כאן הוא מצא. אם תסתכלו על המופע הראשון של האות תף בספר בראשית, ותדלגו על 49 אותיות, האות החמישים תהיה וו, אם תדלגו שוב על 49 אותיות, האות החמישים תהיה ריש, אם תדלגו שוב על 49 אותיות, האות החמישים תהיה היי, וכך אנחנו מוצאים בדילוג של 49 אותיות, אנחנו מוצאים את המילה תורה, וזה נקרא קריאה בדילוגים. אגב, בספר שמות קורה ממש אותו דבר, מהתף הראשונה בדילוג של 49 אותיות, אנחנו נמצא תף וו ריש היי ושוב המילה תורה. את מה שאמרתי לכם עכשיו, אתם יכולים, אם תרצו, לבוא הביתה ולבדוק. כאן אנחנו לא סופרים. לא יהיו הרבה דברים שאני אגיד מנקודה זאת ואילך שתוכלו לבדוק. מנקודה זאת ואילך תצטרכו להאמין. אבל את הדילוג הזה קל מאוד לבדוק, כי הדילוג הוא לא מאוד ארוך והספירה היא קלה. מסתובבת שמועה שבדיוק אותו דבר קורה גם ביתר חומשי התורה. זאת לא שמועה נכונה, ביתר חומשי התורה בכל אחד קוראים כל מיני דברים, אבל המילה תורה בדילוג של 49 אותיות החל מהתף הראשונה מופיעה גם בראשית וגם בשמות. דורון ויצטום, שגם הוא קשור לאוניברסיטה העברית, הוא מחזיק תואר מאסטר בפיזיקה מהאוניברסיטה העברית, אבל היום, עד כמה שאני יודעת, הוא מקדיש את כל עיתותיו ללימוד תורה, הוא נטש את המדע. דורון ויצטום העלה רעיון פשוט ומאוד יפה גם להציג דילוגים שווים וגם לחפש דילוגים שווים.
והרעיון שלו היה כזה. דמו לעצמכם שאנחנו לוקחים את הטקסט כפי שהוא מופיע, ואנחנו מבטרים על כל סימני הפיסוק, ומבטרים על כל הרווחים בין מילים, אז אנחנו נקבל פשוט רצף של אותיות, ולמשל בספר בראשית יש 78,064 אותיות. עכשיו דמו לעצמכם שאת רצף האותיות האלה אתם כותבים על דף אחד מאוד מאוד גדול, כשאתם לא מקפידים בהכרח לסיים שורה בסופה של מילה או בסופו של פסוק, אז כמובן לפי רוחב הדף ייקבע מה יהיה אורך הדף, אבל בסופו של דבר תקבלו דף אחד מאוד מאוד גדול, ובו מופיעים כל 78,064 אותיות של ספר בראשית. היתרון של התרגיל המחשבתי הזה זה שאם בוחרים נכון את הרוחב של הדף, יכולים למשל לראות את המילה תורה, רואים בעין שהיא מופיעה בדילוג שווה. כאן מה שאני מראה לכם זה דף ברוחב 25 אותיות. עשיתי 25 ולא 50 כי זה מה שהמחשב אפשר לי לעשות. לא הייתי עושה ברוחב 50, המילה תורה. אני לא יכולה, אני מצביעה כאן, זה לא מאוד עוזר. המילה תורה כאן מופיעה שורה כן, שורה לא, משום שבין מופע אחד לשני היא זאת האות החמישים. אוי, יופי, תודה רבה. מצוין. פלאי הטכנולוגיה. אז אתם רואים כאן את המילה תורה, ואתם יכולים להיות סמוכים ובטוחים שהיא בדילוג שווה בגלל הגיאומטריה של המצד הזה. פרט לזה שרואים כאן יפה מאוד שהמילה תורה היא בדילוג שווה, מי שמחפש בעין יכול אולי לאתר עוד מילים בדילוג שווה, כי כל סדרת אותיות שתראה כאן בעין כאילו שהיא במרווח שווה, מובטח שהיא גם בדילוג שווה מבחינת האותיות. אז אתם מוזמנים למשל לנסות לעשות את זה כאן. כאן יש לכם שוב את אותה מטריצת אותיות שראיתם קודם, ואולי אתם יכולים למשל לשים לב שפה כתוב למשל המילה יאבק, כתובה כאן. ואנחנו יודעים בדיוק מה הדילוג. הדילוג הוא של 50, הוא של 25 אותיות, בגלל שרוחב הדף הוא 25. אנחנו בזמן שהכנו את ההרצאה, מצאתי למשל את הדברים הבאים, אמא, בלב, כל, אחד. אז הנה יש לנו כאן סדרת מילים בדילוג שווה. יש כאן, אפשר כאן לומר שזה לא קונס כל כך גדול, כי אחד הוא לא, הוא באמת לא, הוא לא בדילוג, אחד הוא בטקסט, וכל, אי אפשר לדבר על דילוג שווה, כי יש כאן רק דילוג אחד. אז אם אתם רוצים, תשתמשו רק באמא בלב. אז צורת ההצגה של דורון ויצטום כאמור מאפשרת גם להציג יפה דילוגים שווים, דילוגים שווים, וגם לחפש בעין דילוגים שווים. וכשדורון עשה את זה, הוא, הייתה לו ההרגשה שלא אחת שהוא מחפש היצג שבו רואים מילה מסוימת שהוא חיפש, שרואים אותה בדילוג שווה, והוא בעין סקר את סביבת האותיות שלה, הוא מצא עוד מילה שקשורה איכשהו למילה המקורית. אחת הדוגמאות שויצטום וריפס נתנו במאמר שלהם ואוהבים לתת בהרצאות שלהם, זה למשל המילה פטיש וסדן, ששתיהן מופיעות בדילוג שווה בסביבת אותיות קטנה באופן יחסי. דורון ויצטום הוציא ב-1988 ספר בשם הממד הנוסף, שבו על הכתיבה הדו-ממדית בתורה. בספר הזה הוא מספר את הסיפור של איך הוא התחיל להתחקות אחרי צופן בראשית, אחרי מילים בדילוג שווה, ואם מעלעלים בספר, מוצאים בו, כמעט בכל עמוד, מוצאים מטריצות מן הסוג הזה, שבהן אתם רואים כאן מופיעה המילה אייכמן, וכאן מופיעה המילה מהצוררים, ודורון ויצטום מזמין אתכם להיות שותפים לאינטואיציה שלו, שהרי אלה הן שתי מילים
עם קשר תמטי ביניהם, והקשר הוא הקשר כמובן של השואה, והנה כמו שהוא אומר אנחנו רואים את הצירוף אייכמן עם הצירוף מהצוררים, ובספר שלו יש הרבה מאוד דוגמאות מהסוג הזה. עכשיו נכנס לסיפור פרופסור ריפס שיושב כאן איתנו, שהוא מדען, ועד כמה שאני יודעת השאלה שאני אציג עכשיו הייתה שאלה שהוא העלה, והיא האם מה שיש לפנינו זה משחק קומבינטורי שאנחנו יכולים לשחק אותו בכל טקסט שהוא, שהרי כל טקסט עברי מורכב מאותן 22 אותיות בסידורים מסידורים שונים, אז האם בכל טקסט אפשר לשחק משחקים כאלה ולגלות מטריצות כאלה, או שמה קורה בספר בראשית משהו מיוחד במינו? ועל מנת לבדוק את השאלה הזאת באופן שיטתי, ויצטום וריפס תכננו ניסוי מדעי. והרעיון שלהם היה כזה, אנחנו לא סתם נחפש מילים או זוגות של מילים ונסתכל בעין מה קורה, אנחנו נעשה את זה באופן שיטתי. נפתח, הם אמרו לדוגמה, נפתח את אנציקלופדיה מרגליות, אני מחזיקה כאן קרח אחד של האנציקלופדיה הזאת, והאנציקלופדיה הזאת, אם פותחים אותה באיזשהו מקום מקרי, רואים שבכל עמוד יש שתי עמודות, ולאורך הקרחים האנציקלופדיה הזאת פורסת את מה שידוע מהביוגרפיה של חכמי וגדולי ורבני ישראל לדורותיהם, החל דומני מן המאה התשיעית או השביעית ועד ימינו. וכמו שאתם רואים, בדף המקרי הזה מופיע רבי אברהם מונסון, וכאן מופיע אברהם המלאך, וכאן מופיע אברהם מנחם ברבי יעקב הכהן, וכן הלאה וכן הלאה, וכמובן גם רבנים ששמותיהם מוכרים יותר, כמו הרמב״ם בן מימון, או רשי רבי שלמה יצחקי, גם הם מופיעים באנציקלופדיה הזאת במקום האלפבטי הראוי. ובכן, מה שויצטום וריפס עשו זה הדבר הבא. הם אמרו, הבה נפתח את האנציקלופדיה הזאת ונחפש בה, האנציקלופדיה תיתן לנו ולא שיקול הדעת שלנו, נחפש בה רבנים שלהם האנציקלופדיה מקדישה שלושה טורים ומעלה של טקסט, אין לנו כאן בדוגמה הזאת, אבל אתם יכולים לתאר לעצמכם שישנם רבנים שיש עליהם אפילו כמה דפים של טקסט, ומן הסתם ככל שרב מפורסם יותר, כך יש יותר מה לומר עליו, ולכן להסתכל באורך המובאה זה מין חלופה לשיפוט שיכול להיות סובייקטיבי של חשיבות. ובכן, הם אמרו, נחפש רבנים עם שלושה טורים ומעלה של טקסט, ונברור מתוכם רק את אלה שיש גם אזכור של תאריך לידה או מוות. כאן ראיתי כזה, תקף נראה אם אני אצליח להראות לכם אותו. כן, פה אם אתם רואים על הרב הזה, נאמר שהוא, זה לא חשוב אם אתם לא רואים, די שאני אומרת לכם שלחלק מהרבנים מופיע תאריך לידה או מוות, ולחלק לא מופיע תאריך לידה או מוות, וזה פשוט ככל שמגעת ידיעתו של עורך האנציקלופדיה. והם אמרו, נחפש ובכן רבנים שיש להם שלושה טורים ומעלה של טקסט, שזה דרך אחרת להגיד שהם חשובים, ושמופיע להם תאריך לידה או מוות, שזה לא בגלל שזה חשוב, אלא בגלל שזה מה שמאפשר לעשות את הניסוי. ועכשיו אנחנו נחפש בעזרת המחשב, נחפש את שם הרב בדילוג שווה בספר בראשית, ונחפש את תאריך לידתו, שלקהל דובר עברית כמותכם אין צורך להסביר איך הופכים תאריך לסדרת אותיות, שהרי כולנו מכירים את זה שתאריכים עבריים הם נרשמים באותיות ולא מספרים. ועכשיו אנחנו יכולים לחשב את המרחק בין שמו של הרב כשהוא מופיע בדילוג שווה ובין תאריך הלידה כשהוא מופיע בדילוג שווה. עכשיו אני צריכה להדגיש שאני אמנם השתמשתי במילה את המרחק, אבל המרחק הזה הוא לא בדיוק מה שאנחנו קוראים בשפת יום יום מרחק, בין השאר משום שאפילו השם יכול להיות שיש בין אות לאות של השם, אם נגיד מדובר על אברהם, אז יכול להיות שאברהם הוא בדילוג שווה של נגיד 2017 אותיות.
אז כשמציגים את ספר בראשית עם רוחב דף של 2017, אברהם יצא ברצף א' ב' ר' ה' מ'. אבל בטקסט המקורי השם שלו פזור מאוד על פני ספר בראשית. אז מסיבה זאת ומסיבות אחרות, מה שאנחנו קוראים בשפת יום-יום להיות קרוב, זה לא בדיוק מדד הקרבה שפיתח פרופסור ריפס. הוא פיתח מדד מאוד מאוד מתוחכם, הוא פיתח מדד כל כך מתוחכם שאני חושבת שאני לא אתעה לעובדות אם אני אגיד שיש בעולם כיום מספר לא יותר מדו-ספרתי של אנשים שיכולים לומר שהם מבינים את מדד המרחק שפיתח פרופסור ריפס. אבל לצורך ההרצאה שלנו זה חסר כל חשיבות כפי שאתם תראו. אז אני חוזרת לניסוי שהם עשו. נפתח את האנציקלופדיה, כל אחד יכול לעשות את זה בבית, נחפש רבנים עם שלושה טורים ומעלה של טקסט, כל אחד יכול לעשות את זה בבית, נחפש האם בתוך הטקסט מופיע תאריך לידה או תאריך מוות, בתאריך הם התכוונו ליום הולדת, למשהו כמו י"ב תשרי, הם לא התכוונו להתשנח. הם דיברו על תאריכים ללא השנה, נחפש אם מופיע תאריך כזה, נחשב לפי האלגוריתם של פרופסור ריפס את המרחק בין השם ובין התאריך, ויהיה לנו עכשיו רשימת מרחקים. עכשיו כמובן עולה השאלה, מי לידינו יתקע כף שהמרחקים האלה הם יותר קרובים מכפי שאפשר למצוא בכל טקסט שהוא. עכשיו, הם לא עשו את העבודה על ידי כך שהם ישבו את מה שקורה בספר בראשית עם כל טקסט שהוא, בין השאר משום שהעבודה הזאת נעשתה באמצע שנות ה-80, ובאמצע שנות ה-80 היכולת החישובית של מחשבים הייתה כל כך הרבה יותר דלה מאשר היום, שלקח, עד כמה שאני מבינה, לקח כמה שבועות של עבודה רצופה של המחשב כדי לחשב את המרחקים רק בספר בראשית. ולו היו רוצים לעשות את זה בעוד טקסט ובעוד טקסט ובעוד טקסט, אז הרבה מחשבים היו מושבתים על העבודה הזאת. עכשיו, מה הם כן עשו? אני הולכת לספר לכם, וכאן אני הולכת לעשות עיוות כרונולוגי מסוים, בזה שאני לא אספר לכם את השתלשלות העניינים בדיוק כפי שהייתה, אבל אני אספר לכם את השתלשלות העניינים בצורה קצרה ונהירה וקרובה מספיק למה שבאמת היה. והסיפור הוא כזה, פרופסור ריץ לא רק שהוא פיתח מדד למרחק בין מופע של שם בדילוג שווה ומופע של תאריך בדילוג שווה, אלא הוא בנה לתוך האלגוריתם שלו גם מדד כמותי שנותן תשובה לשאלה מה ההסתברות למצוא מרחק כזה במקרה. את העבודה הזאת כתבו ויצטום וריץ במאמר באנגלית, כמו שמקובל לעשות בעבודות מדעיות, והם שלחו אותו לעמיתים שלהם על מנת שיקראו ויוכלו לתת את השגותיהם. ופרופסור ריץ מיודד מאוד עם פרופסור דוד קשדן, היום גם הוא מן האוניברסיטה העברית בירושלים, ואני לא יודעת אם גם הוא יושב בקהל או לא. מכל מקום, פרופסור קשדן באותה תקופה ישב באוניברסיטת הרווארד, ועד כמה שאני מבינה, פרופסור ריפס ופרופסור קשדן מכירים אחד את השני עוד מן השנים שהם היו מתמטיקאים צעירים בברית המועצות. ואגב, אם פרופסור ריפס ופרופסור קשדן או מישהו אחר תופס אותי באיזה שהן טעויות היסטוריות, אני אשמח אם אחרי ההרצאה הם יתקנו אותי. מכל מקום, פרופסור ריפס היה מיודד עם פרופסור קשדן ושלח לו את הדוח הזה. עכשיו, פרופסור קשדן מעיד על עצמו שהוא לא שייך לאחד מאותם מספר דו-ספרתי של אנשים שיכולים להבין מה שריפס עשה, אלא הוא קרא את הממצאים שלהם, מה שיצא באותו ניסוי שנקרא היום הניסוי הראשון, מה שיצא זה שהמרחקים בין השמות לבין התאריכים היו מאוד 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 לא מסתברים. אם אני זוכרת נכון, המספר המקורי שהסתובב בשטח היה 1/10 בחזקת כמה עשרות, אולי אפילו 78, אחר כך אחרי תיקונים מסוימים הוא ירד אולי ל-29. מכל מקום, מספר פעוט שבפעוטים, בתור תשובה לשאלה מה הסיכוי למצוא את זה במקרה. ואתם, אני מן הסתם שותפים לאינטואיציה, שאם הסיכוי למצוא משהו במקרה הוא נורא, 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 נורא קטן, אז כנראה זה לא מקרה.
ובכן, פרופסור קשדן העביר את המסמך שהוא קיבל לשכנו במחלקה למתמטיקה בהרווארד, הלא הוא, אני חושבת שזה השקף הבא שלנו, כן, הלא הוא פרופסור פרסי דיאקוניס. היום פרסי דיאקוניס יושב במחלקה לסטטיסטיקה של אוניברסיטת הרווארד, בזמן שהסיפור הזה מתרחש, שזה המחצית השנייה של שנות ה-80, פרופסור פרסי דיאקוניס יושב יחד עם דייב קשדן במחלקה למתמטיקה להרווארד. עכשיו, למה הוא העביר את זה לפרופסור פרסי דיאקוניס? ראשית, הוא זיהה נכון שהמהותה של העבודה שנעשתה כאן הייתה סטטיסטית, ופרופסור פרסי דיאקוניס הוא סטטיסטיקאי. אבל שנית, דיאקוניס הוא דמות ציורית כשלעצמו, הוא למשל קוסם, והוא קוסם כל כך טוב שלמרות שהוא לא מתפרנס בזה, יש רבים שאומרים שהוא מאחד הקוסמים הטובים בעולם, מכל מקום ברור שהוא אחד הקוסמים הטובים בין המתמטיקאים ואחד המתמטיקאים הטובים בין הקוסמים, ובתור שכזה פרופסור דיאקוניס לעתים קרובות מאוד נדרש במהלך חייו, נדרש לחוות את דעתו על עבודות שבהן בדרך כלל אירוע על-טבעי, אירוע שיש לו אופי של נס, ההוכחה הייתה בעלת אופי סטטיסטי. ויש לו מיומנות גדולה בגילוי מוקשים או מוקשים או לוקשים סטטיסטיים והוכחות של דברים על-טבעיים. ובמובן הזה הוא היה אדם מאוד מאוד טבעי להפנות אליו את העבודה. וכשדיאקוניס נכנס לתמונה הזאת, התחיל בינו ובין ויצטום וריפס, התחילה התכתבות שנפרסה על פני מספר גדול מאוד של שנים, וכללה מהר מאוד גם את הבן אדם הזה, שאני לא אשאל אם הוא יושב כאן היום בקהל, כי הוא אתמול היה בשטוקהולם, אז זה יפתיע אותי מאוד אם הוא היום בקהל. ופרופסור דיאקוניס ביקש מויצטום וריפס לעשות שני דברים. אחד, הוא אמר להם, תשמעו חבר'ה, אני לא ממש מבין איך מדדתם את המרחקים. ודיאקוניס אמור להבין דברים כאלה. הוא אמר, זה כל כך, כל כך, כל כך, כל כך מסובך, האלגוריתם של ריפס לחישוב מרחקים, שאני לא רוצה אפילו להקדיש את הזמן הדרוש כדי לרדת לעומקו של דבר. דבר אחד אני יודע, לא ככה צריכים לעשות את זה. והוא הציע להם שיטה אחרת לעשות את זה. והשיטה האחרת היא כל כך פשוטה שאני מיד הולכת להסביר לכם אותה. הוא אמר להם, חבר'ה, יש לכם רשימה של שמות ותאריכים? יש לכם מרחקים בין השמות והתאריכים? תיקחו את רשימת המרחקים האלה, ותחשבו לי את התשובה לשאלה מה הסיכוי שזה קרה במקרה, תחשבו את זה איך שאתם רוצים, לא אכפת לי ולא מעניין אותי, כי עכשיו מה שאני רוצה שתעשו עם המספר הזה, שאתם טוענים שהוא קטן מאוד ואני לא ממש מבין את מהותו, הוא אמר להם, תעשו תחרות בינו לבין מיליון מספרים אחרים שיתקבלו באופן הבא. אתם צריכים עכשיו לדמות לעצמכם, שמה שיש לויצטום וריפס בניסוי שלהם זה רשימה של רבנים מחד, רשימה של תאריכים מאידך, וכמובן כל שם מופיע מול התאריך שלו. ויש לנו מרחקים, שם תאריך, שם תאריך, שם תאריך, שם תאריך, יש לנו את המרחקים. אמר להם דיאקוניס, קחו עכשיו את רשימת השמות לצורך העניין, ותסדרו אותה בסדר רנדומלי כלשהו אחר. עכשיו שוב יהיה לכם שם תאריך, שם תאריך, שם תאריך, אבל לאו דווקא יהיה שם ליד התאריך ששייך לאותו בן אדם, כי עכשיו רשימה אחת מסודרת לא באותו סדר כמו השני. אז אתם יכולים גם ברשימה החדשה הזאת לחשב את אותו מדד של, של, של פרופסורית. תחשבו גם לרשימה הזאת את המענה לשאלה, מה הסיכוי לקבל את זה באופן מקרי, או את המענה לשאלה כלשהי. יש לכם עוד מספר, תעשו את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואין לכם מה לדאוג אם דיאקוניס ביקש מהם לעשות את זה מיליון פעמים, לא מגרדים אפילו את תחתית החבית מבחינת כמה סידורים שונים אפשר לסדר רשימה של 30 וכמה שמות, שזה מספר הרבנים שהיו בניסוי הראשון. זה מספר כל כך גדול שלדגום ממנו מיליון סידורים זה קל מאוד,
ודיוקוניס אמר, תחשבו את אותו מדד שחישבתם, תחשבו אותו מיליון פעמים, ואם אתם צודקים שבספר בראשית קורה משהו יוצא מן הכלל, אז הרשימה הנכונה צריכה, המספר הזה צריך להיות יותר קטן בה, מאשר ברשימות הלא נכונות. אם יש לספר בראשית אותה תכונה ניסית שהוא שם את שמות הרבנים קרוב לתאריכי לידתם. פרופסור דיאקוניס אמר להם עוד דבר מה. הוא אמר להם, ואני לא רוצה שאת מה שעכשיו אני מציע לכם, לא רוצה שתעשו אותו על הניסוי הראשון שלכם. אני רוצה שתלכו לאנציקלופדיה מרגליות ותדגמו שמות חדשים נוספים שלא הופיעו בניסוי הראשון, ואני רוצה שתחזרו על הניסוי, לזה קוראים במדע רפליקציה. תעשו את הניסוי עוד פעם עם שמות חדשים, אז הוא גם אמר להם, תעשו ניסוי חדש, והוא גם אמר להם, תשתמשו במדד שלי ולא במדד שלכם. וככה עשו ויצטום ורפס. ולתדהמתו הגדולה מאוד של דיוקוניס, ולתדהמתו של פרופסור אומן, ולתדהמת כל מי שהיה מעורב בדברים האלה, אני לא יודעת אם זה גם מדהים את ויצטום וריפס, אבל קרה משהו כמעט בל יאמן. אני יכולה לגלות לכם, שלמרות שפרסי דיוקוניס אמר להם, תעשו ניסוי חדש, ולא בדרש מהם להשתמש במדד שלו לניסוי הישן, אני יכולה לומר לכם שברשימה הראשונה של הרבנים, הרשימה הנכונה, שם תאריך נכון, הופיע בין מיליון מתחרים, היא הופיעה במקום 40. וזה יוצא מן הכלל. זה אומר ש-999,960, 999,960 רשימות, שמורכבות מאותן אבני בניין רק בסידור אחר, השמות היו יותר רחוקים מן התאריכים, מאשר ברשימה האחת הנכונה. וזה, למרות שהיו גם 39 רשימות לא נכונות, שבהן המרחק היה עוד יותר קטן מאשר ברשימה הנכונה, זה אולי דבר שמפריע לאנשים מסוימים מבחינת המהות של הנושא, אבל לסטטיסטיקאי זה לא מפריע. במובן זה שלהגיע במקום 40 מתוך מיליון מתחרים, זה מאוד מאוד מרשים. וכשהם עשו רשימה שנייה, אני הולכת להגיד מילה על איך הם עשו אותה, ברשימה השנייה הם פתחו את אנציקלופדיה מרגליות, והיות שהם כבר מיצו את כל הרבנים עם שלושה טורים במעלה של טקסט, הם הלכו עכשיו לרבנים עם טור וחצי עד שלושה טורים של טקסט, גם מהרבנים האלה יצא להם בסופו של דבר רשימה של 30 וכמה, ושוב הם חיפשו רק את אותם רבנים שהיה להם בין טור וחצי לבין שלושה טורים של טקסט, רק אלה שהופיע גם תאריך לידה ומוות, וחזרו על אותו אלגוריתם של ריפס לחישוב המרחק, וחזרו על אותה הצעה של דיוקוניס שהמדד של ריפס יתחרה מול אותו מדד שהוא מחושב על מיליון רשימות לא נכונות. אני צריכה למען הדיוק להגיד על 999,999 רשימות לא נכונות, כי התחרות הייתה תחרות עם 100 מתחרים. אחד נכון ו-999,999 לא נכונים, ובניסוי השני הרשימה הנכונה הגיעה למקום רביעי מתוך מיליון. אנחנו מתקרבים לסופה של החידה, אני הבטחתי לכם גם פתרון, אבל אני צריכה קודם לספר לכם טיפונת על מה קרה כאן. פרופסור אומן, פרט לזה שקיבל עכשיו פרס נובל, הוא גם חבר באקדמיה האמריקאית למדעים. האקדמיה האמריקאית למדעים מוציאה לאור את אחד מכתבי העת המדעיים היוקרתיים ביותר בעולם, שקוראים לו Proceedings of the National Academy of Sciences. והעיתון הזה מקבל את יוקרתו מיוקרתה של האקדמיה, משום שהדרך היחידה
אדפיס מאמר בעיתון הזה, היא לא כמו בעיתונים מדעיים אחרים, שבהם מי שיש לו עבודה שהוא רוצה לפרסם, שולח אותה לעיתון, והעיתון עושה את התהליכים שלו כדי לעמוד על טיבה של העבודה, ומחליט אם כן או לא לפרסם אותה. באקדמיה, בעיתון של האקדמיה האמריקאית למדעים, הדרך היחידה להכניס מאמר לעיתון הזה, זה שמישהו שהוא חבר אקדמיה, ייתן חסות למאמר הזה. ופרופסור אומן הציע שהוא ייתן חסות לעבודה הזאת שאף אחד לא הצליח בדיוק להבין איך זה קורה, אלא אם כן יש בספר בראשית סופן של קריאה בדילוגים, כמובן. ופרופסור דיאקוניס גם הוא חבר באקדמיה. פרופסור דיאקוניס לא ממש ידע מה להגיד כשהתברר שהניסוי השני שנעשה בהמלצתו, עם שיטת החישוב שנעשתה בהמלצתו, כשהתברר שזה לא זאת בלבד שזה לא הרס את כל העסק, אלא הם יצאו וידם על העליונה עוד יותר מאשר בניסוי הראשון. אף על פי כן פרופסור דיאקוניס אמר, העבודה הזאת, אני לא רוצה שהיא תתפרסם בעיתון הזה. זה, לא השתכנעתי, אני לא יודע מה לא בסדר כאן, אבל לא השתכנעתי. ובסופו של דבר העבודה הזאת מצאה את מקומה בעיתון שקוראים לו Statistical Science, בקרח שיצא באוגוסט 1994, הופיע מאמרם של ויצטום, ריבס ורוזנברג, ואם תקראו פה תוכלו לראות Equidistant Letter Sequences in the Book of Genesis by Doron Witztum, Eliyahu Rips and Yaakov Rosenberg. עכשיו אני רוצה שנייה להקריא לכם את התקציר של העבודה הזאת שאתם אמורים עכשיו להבין כל מילה בו, ויכול להיות שלא הייתם מבינים כל מילה בו אילולא הסברתי לכם את מה שהסברתי לכם עד עכשיו. אז בתקציר הזה כתוב כך: It has been noted that when the Book of Genesis is written as two-dimensional arrays, בלשון שאני השתמשתי בה, שכותבים את ספר בראשית על דף ענקי, equidistant letter sequences, spelling words with related meanings, often appear in close proximity. כלומר, בדף הגדול הזה, מילים שקשורות משמעותית אחת לשנייה ונכתבות בדילוג שווה, מוצאים אותם הרבה פעמים קרוב אחד לשני. Quantitative tools for measuring this phenomenon are developed. זאת התרומה של פרופסור ריבס. הוא תרם כלים כמותיים להעריך את התופעה הזאת, והשיטה שהציע פרסי, randomization analysis, התחרות הזאת שדיברתי עליה, הראתה, כאן אני לא אסביר לכם מה זה אפקט סיגניפיקנט, רבים מהיושבים כאן בקהל יודעים את זה, מי שלמד סטטיסטיקה יודע. לצורך העניין מה שאנחנו נגיד זה שהרשימה הנכונה עלתה כמעט על כל מתחרותיה, אוקיי? מה אין בתקציר הזה? התקציר הזה הרבה יותר מעניין בגלל מה שאין בו מאשר בגלל מה שיש בו. אין כאן שום רמז לעובדה שמדובר על תופעה על טבעית. אין כאן שום רמז לעובדה שמה שמדהים בממצא של ויצטום וריפס, זה לא שריפס פיתח טכניקות לחשב מרחקים, זה שהמרחקים הם בין שמות של רבנים ותאריכי לידה או מוות של רבנים שנולדו בחלק מן המקרים אלפי שנים אחרי שנכתבה התורה. במילים אחרות, אם את הפרק אשת חיל נמצא, אני מי שמכיר את הפרק הזה, בנתה ביתה וגם לחסדים וכן הלאה, בפרק הזה יש פסוקים שכל אחד מהם מתחיל באות הבאה של האלף בית. את זה אין ספק שזה לא מקרה, לא צריך סטטיסטיקה בשביל זה. מי שמכיר את אשת חיל יודע שזה לא מקרה, אלא זה יד אדם. אבל מי שהכניס לספר בראשית את שמות הרבנים עם תאריכי הלידה והמוות שלהם, זה לא יכול היה להיות יד אדם. לאו דווקא בגלל הבעיה החישובית, אלא בגלל שצריך היה לדעת שם של רב ותאריך לידה ומוות שלו, כשהרב הזה נולד וחי אלפי שנים אחרי כתיבת התורה. אין לזה כמובן שום רמז כאן,
לכאורה אפשר היה לחשוב שזה בעיתון Statistical Science, שזה מאמר סטטיסטי. אבל זה לווה על ידי הערת עורך, ומהערת העורך ברור לגמרי שהעורך של העיתון, לא, הם לא פרסמו את המאמר הזה בגלל שהם לא הבינו שיש פה הוכחה סטטיסטית לנס. הם הבינו, גם הבינו, שיש פה הוכחה סטטיסטית לנס. מה אומר כאן העורך? הוא אומר, Our referees were baffled. כל האנשים שקראו את העבודה הזאת והתבקשו לתת עליה הערות וביקורת, לא ידעו מה להגיד. כן? Were baffled. Their prior beliefs made them think the book of Genesis could not possibly contain meaningful references to modern day individuals. כלומר, הם היו כולם המומים, כי זה הוכחה לנס על טבעי. Yet when the authors carried out additional analyses and checks, the effect persisted. כלומר, לא משנה מה אמרו לויטסטון וריפס לעשות, כל דבר שמישהו חשב להגיד להם, תעשו גם את זה, תעשו גם את זה, תעשו גם את זה, תעשו גם את זה, מה שהם עשו יותר עבודה, ככה זה היה נראה יותר טוב. ואומר לנו כאן העורך של העיתון, הוא אומר, לא השתכננו, הוא אומר, אנחנו החלטנו לפרסם את זה בתור חידה לקוראים שלנו. עכשיו, אם תרצו, אפשר לומר ככה, ויטסטון וריפס שיחקו את המשחק לפי הכללים המדעיים. אומנם הם עסקו בנושא שבדרך כלל מעניין אנשים בסיינס פיקשן או אנשים דתיים, המדע לא כל כך מתעסק עם דברים על-טבעיים, אבל אם בכלל מתעסקים עם דברים על-טבעיים, אני לא התכוונתי עוד להראות לכם את זה, אבל לחצתי כאן כנראה בטעות על משהו לא נורא, אם מישהו רוצה להתעסק בדברים על-טבעיים, אם מישהו רוצה לבדוק את השאלה, האם מי שכתב את התורה ראה עתידות, ורוב האנשים היו אומרים שזאת הוכחה שאלוהים כתב את התורה, יש אנשים כמו אותו מייקל דרוזנין שהזכרתי אותו, שמאמינים בתופעה וחושבים שמי שכתב את התורה זה לא אלוהים, אלא זה יצורים תבוניים מן החלל, אז גם זה אפשר לחשוב. מכל מקום, ויטסטון וריפס קנו כרטיס. למה? קנו כרטיס כניסה לעיתון מדעי. כי הם כתבו את זה באנגלית, הם נתנו את הנתונים שלהם ואת התוכנות שלהם לכל מי שרוצה, והם עשו את כל הבדיקות שביקשו מהם לעשות, והם יצאו עם ידם העליונה, וסטטיסטיקל סיינס אמר, לא השתכננו, אין לנו מושג מה הולך פה, אבל אנחנו גם לא רואים מה לא בסדר פה. וככה העבודה הזאת נהייתה עבודה שמוכרת לא רק בסמינרים של חוזרים בתשובה ובישיבות, עד כמה שאני יודעת, ויטסטון וריפס הם היום, אין היום תלמיד חכם שלא מכיר את ניסוי הרבנים ולא יודע קצת על משהו, אבל הפרסום בעיתון Statistical Science הפך את זה למשהו שהוגש לקורא המדעי בכל העולם, גם כאלה שלא יודעים שום דבר לא מיהדות ולא מתורה ולא מרבנים ולא משום דבר כזה, הוכחה סטטיסטית לנס. אני צריכה גם לומר כאן הערה אישית, והיא שספק אם אני הייתי נכנסת לסיפור שאני מספרת לכם, לולי שהעבודה הזאת הייתה לא משהו אזוטרי שמדברים עליו בישיבות או בין תלמידי חכמים, אלא משהו שדיברו עליו סטטיסטיקאים ומתמטיקאים, שיש לפרופסור ריפס מעריצים רבים בין המתמטיקאים, שהמוניטין האישי שלו גרם להם לתת דעתם ותשומת ליבם לסיפור הזה, וברגע שהנס הזה התרחש במגרש המשחקים המדעי, אני אישית נכנסתי אליו גם. עכשיו, מה שאני מראה לכם כאן, כאמור, לא התכוונתי מיד להראות לכם את זה, אבל מה שאני מראה לכם כאן זה דף מתוך המאמר ב-Statistical Science, ממש מתוך העיתון, הדף שבו ויטסטון וריפס מראים את רשימת הרבנים הראשונה שלהם. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן רשימה אחת באנגלית, כדי שהקורא שקורא מאמר באנגלית יוכל לקרוא על מי מדובר, The Ravad of Poskiers and Rabbi Avraham, son of the Rambam, and Rabbi Avraham Ibn Ezra, and Rabbi Aliyahu Bachur, וכן הלאה. ובשני התורים האחרים יש לנו שם הרב ויש לנו תאריך של הרב.
ואם יש לכם עיניים, אני מנחשת, אני לא יכולה להיות בטוחה בזה, אני מנחשת שמי שאיננו קורא עברית ומסתכל על הטבלה הזאת, עיניו מזדגגות בשני התורים האלה, ואולי גם עיניכם מזדגגות קצת, בגלל שאחרת, ואולי זה, אולי אתם מאוד מנומסים, אבל אחרת הייתם צריכים לצעוק, הלו, מה הולך כאן? יש כאן יותר מדי שמות ויותר מדי תאריכים. למשל, יש לנו, למשל, אגב, זאת, למשל, הנה הרשימה השנייה, סיפרתי לכם שהיו שתי רשימות, הנה הרשימה השנייה, איך אני חוזרת אחד? אני רוצה לחזור לרשימה הראשונה. יפה. אוקיי. למשל, תסתכלו על הגאון מווילנה נמצא פה. הרבי החמישי, רבי אליהו אובילנה, הידוע בציבור הרחב בשם הגאון מווילנה, תסתכלו, יש לו 9 תאריכים. עכשיו תשמעו, אומרים שלחתולים יש 9 חיים, אבל גם לגאון מווילנה? איך יש לו כאן 9 תאריכים? אז מסתבר כך, אם מתחילים לקרוא את האותיות הקטנות בניסוי של ויצטום וריפס, מתברר שהם לא כתבו, לא היה לכל רב שם אחד ותאריך אחד, ואפילו לא שם אחד ותאריך לידה או תאריך מוות, למי שהיה ידוע שניהם יהיו שני תאריכים, אלא מכיוון שהיה ריבוי של צורות שבהם אפשר לכתוב תאריך, ומכיוון שויצטום וריפס, כמו שהם עצמם אומרים, הם לא ידעו באיזה מין הצורות של כתיבת תאריך בחר אלוהים כשהוא הצפין את זה בספר בראשית, אז הם אמרו, מי אנחנו שנקבע צורה אחת? ניקח את כולן. אז רבי אליהו, הגאון מווילנה, נולד בתדוו ניסן, ותזכרו, כשמחפשים מילים בדילוק שווה, לא מחפשים תאריך. מחפשים סדרת אותיות. אז איזה סדרת אותיות הם חיפשו? הם חיפשו את סדרת האותיות תת וו נון יוד סמך נון, בית תת וו נון יוד סמך נון, ותת וו בית נון יוד סמך נון. 3 צורות אפשרויות לכתיבת תאריכים. כמובן, זה לא כל הצורות שאפשר לכתוב את התאריכים הללו, בין השאר משום שהתאריך הזה גם נופל בפסח, כלומר יש הרבה דרכים שאפשר לכתוב את התאריך הזה, אבל אם אתם רוצים להבין למה כתובים כאן הרבה תאריכים, זה משום שהם השתמשו ביותר מצורת כתיבה אחת, והם כללו גם תאריכי לידה וגם תאריכי מוות. עכשיו תראו, סופרייז סופרייז, כמו שאומרים, הוא לא רק נולד בתתוו ניסן, הוא גם נולד ביאניסן. אתם רואים שכתוב כאן יאניסן? עכשיו, מה זה יאניסן? יוד ה' זה 10-5. י' י' ב' י' ג' י' ד' י' ה'. מקובל בימינו, וזה כבר הרבה מאוד, מקובל בימינו לא לכתוב תאריכים, לא להשתמש בצירוף י' ה' ולא להשתמש בצירוף י' ו', כי אלה הם אותיות השם המפורש. אז מסורת רבת ימים היא להחליף י' ה' וי' ו' בת' ו' ות' ז'. אבל ויצטו וריפס אמרו, בעיסוקי חולין, בקופה לא להשתמש בצירוף י' ה' וי' ו', אבל אולי אלוהים הכניס את זה דווקא דרך י' ה' וי' ו'. אני חושבת אבל שלקורא החילוני, ואולי גם לקוראים שחלקם היו גויים, הקוראים שאפילו לא יודעים עברית וחלקם היו גויים, אם היו מסבירים להם את זה, מן הסתם הם היו אומרים שזה מוזר מאוד. אבל אתם, עכשיו נראה לכם את היופי בהצעה של דיאקוניס. זה שהם היו להם, נקרא לזה, קונבנציות מוזרות איך לכתוב תאריכים, זה דיאקוניס אפילו לא ידע. הוא רק ידע שפרופסור ריפס פיתח אלגוריתם תמוע לחישוב מרחק. אבל זה שהיו שם עוד דברים תמוהים הוא לא ידע. אבל הוא לא צריך היה לדעת. כי הוא אמר להם, תעשו ניסוי שני בדיוק באותו אופן. עכשיו אני אתרגם לכם למילים של יום יום, מה פירושו של דבר תעשו ניסוי שני בדיוק באותו אופן. משל למה הדבר דומה? משל למי שנכנס לחדר ועומד שם קשת, ועל הקיר יש מצוגבת מטרה,
והחץ נעוץ ממש במרכזה של של המטרה, והקשת אומר, תראו, תראו איזה קשת מוצלח אני. ואומר מי שנכנס לחדר, אתה אומר שאתה מוצלח? אני לא יודע איך החץ נכנס לשם. אולי קודם ירית את החץ, ואז סיירת את המטרה? אולי ניגשת אל המטרה ונעצת את החץ? אם אתה רוצה להוכיח לי שאתה קשת מוצלח, אני אגיד לך איפה לעמוד, נוציא את החץ מן המטרה, ואדמון יראה אותך, יורה את החץ עוד פעם לתוך המרכז. זה בעצם מה שאמר בנימוס דיאקוניס לויצטום וריפס. הוא אמר, עשיתם ניסוי אחד ויצא לכם הצלחה מסחררת? מה אני יודע איך עשיתם את זה? אולי זה שיחקתם עם התאריכים? אולי כשלא מצאתם ט"ו בשבט ניסיתם יא בשבט? מה אני יודע? לא הייתי שם. אז מה שאני מבקש מכם זה, היות שעכשיו יש פרוטוקול כתוב איך אתם עבדתם, אז בבקשה לקחת את אותו פרוטוקול ולעשות ניסוי שני. והוא חשב שבזה הוא סוגר את העניין. אלא כמו שסיפרתי לכם, הניסוי השני יצא עוד יותר מוצלח. ואני רוצה להראות לכם ברשימה הזאת שקוראים לה הרשימה השנייה, יש לנו כאן גם אדם אחד, הנה. יש לנו בן אדם שנולד ב-16 לתשרי, ובאמת הם היו חייבים לכתוב את זה גם תזיין תשרי וגם יודוו תשרי. לא הייתה להם אופציה, בגלל שאם הם עשו את זה בניסוי הראשון, הם צריכים לעשות את זה בניסוי השני. ובכלל, אם תסתכלו על הרשימה הזאת, שאני מניחה שזה קצת קשה מרחוק, אבל אם מסתכלים על הרשימה הזאת ורואים בדברים מוזרים, לכאורה השיטה של דיאקוניס שאומרת תעשו את זה שוב באותה צורה, לכאורה היא מתגברת על כל זה. לכאורה היא אומרת בישלתם, סידרתם, משכתם קצת מפה, משכתם קצת משם, מה אני יודע איך עשיתם את זה, אבל אם עכשיו אתם חייבים לעשות את זה באותה צורה בדיוק, אין לכם, בלשון סטטיסטית קוראים לזה דרגות חופש, אחד האנשים בתחום הזה קורא לזה wiggle room, אין מקום לזוז, אין מקום למשחק, אין שפיל. יש דרך אחת ויחידה לעשות את הרשימה השנייה, את הראשונה אפשר היה לעשות איך שרוצים, את השנייה יש דרך אחת ויחידה, וכמו שאמרתי לכם לתדהמתו המרובה, זה הצליח עוד יותר מאשר בראשונה. עכשיו אני לא יודעת אם זה, אם אתם רואים מספיק טוב ואם אתם יודעים מספיק על הספרות הרבנית, כדי להגיד משהו שאני מוכרחה להודות שבקבוצה שהצגתי, קבוצת הפותרים, לא היה ולו אדם אחד שאמר, רשימת השמות הזאת נורא מוזרה. מי שאמר לנו את זה לראשונה, זה תלמיד חכם. יש לנו חבר שהוא בעצמו בחור ישיבה ומתמצא בספרות הרבנית, מה שאנחנו לא התמצאנו, וכשהוא הסתכל על הרשימה הזאת, הוא אמר, את הרבנים האלה אני מכיר ומזהה, אבל יש להם עוד שמות, והשמות האלה לא נמצאים כאן. ואני רוצה להצביע על העובדה שאפשר להגיד למישהו, אם כתבת פעם אחת יא בשבט, אז אתה חייב עכשיו ברשימה השנייה גם להשתמש בצורה הזאת, אבל אי אפשר להגיד למישהו, אם קראת לרבי אברהם ברשימה הראשונה אברי מלא, אז אתה חייב לקרוא לרבי אברהם ברשימה השנייה גם כן אברי מלא. למה אי אפשר לדרוש את זה? כי יש אברהמים שקוראים להם אברי מלא, ויש אברהמים שלא קוראים להם אברי מלא, ואי אפשר להדביק למישהו כינוי שלא היה כינוי שלו. במילים אחרות, מאוד קשה להגיד איך עושים רשימת שמות, בדיוק לפי אותם כללים שעושים את רשימת השמות ברשימה הראשונה. לא הייתה רשימת כללים כזאת. והשמות שנכנסו לרשימה היו שמות שנתרמו על ידי פרופסור בבר אילן, ששמו פרופסור הבלין, יכול להיות שגם הוא יושב כאן, אין לי מושג אם כן או לא, כל מי שרוצה לקום ולהזדהות מוזמן לעשות את זה. מכל מקום, מי שתרם את השמות לרשימות האלה היה פרופסור הבלין, ופרופסור הבלין הוא מומחה גדול לשמות רבניים, והוא זה שאמר לפלוני קראו כך ולפלבוני קראו כך. אבל מה שאמר לנו אותו בחור ישיבה שהצטרף לעבודתנו, אגב, אתם יודעים למה אני לא אומרת את שמו ולא מראה את תמונתו? זה קצת עצוב. למה? הוא מפחד.
ידוע מי הוא. זה לא שלא ידוע מי הוא. ידוע מי הוא. יש אנשים שעזרו לנו שאף אחד לא יודע מי הם, וכשאנחנו רוצים לתת להם את הקרדיט המגיע להם, ורוצים לציין גם את שמם, ורוצים לציין שהם עזרו לנו, הם אומרים לנו, אנחנו מפחדים. בקהילה שלנו קוראים לנו משטפים. אז הבחור הזה שעזר לנו, אני מתוך כיבוד רצונו לא אגיד לכם את שמו, אבל מה שהוא אמר זה, אני מכיר את הרבנים האלה, אבל יש עוד שמות שבהם הם ידועים בספרות הרבנית. נו, מנקודה זאת ואילך, אנחנו התחלנו ללמוד את הספרות הרבנית. קוראים שם דברים מאוד מעניינים שחלק מהם גם חילונים מכירים. למשל, את העובדה שהרבה רבנים היו ידועים על ידי ראשי תיבות של שמם, כל מי שגר ברחביה או מסתובב ברחביה יודע, שאני למשל גרה ברחוב רשב"א. מה זה רחוב רשב"א? רבנו שמואל בן אברהם, או רבנו שלמה בן אליעזר, או משהו כזה. והרש"י כולנו מכירים, הרמב"ם כולנו מכירים. גם בלועזית עושים את זה. למשל, לנמל התעופה הגדול ביותר של ניו יורק קוראים JFK. לא כל הנשיאים של אמריקה ידועים בראשי התיבות שלהם, אבל JFK ידוע בראשי התיבות שלו. אז בספרות הרבנית הרבה רבנים היו ידועים על ידי ראשי תיבות שלהם. היה גם מקובל מאוד לקרוא לרבנים על שם ספרים שהם כתבו, כך שאם רב כותב ספר בשם תורי זהב, אז הוא זוכה לשם בעל התז, שזה בעל התורי זהב, וכן הלאה וכן הלאה. ואיך יודעים? יודעים על ידי זה שיודעים. כלומר, יודעים אם אתה חוקר בתחום, אם אתה מומחה בתחום, אתה יודע. אז אנחנו החלטנו, וכאן אני מגיעה לסוף הסיפור בעצם, אנחנו החלטנו לקחת על עצמנו את המשימה שהציב דיאקוניס לויצטום ורייבס. עכשיו בואו נחזור מה הייתה הרשימה, המשימה. דיאקוניס אמר, לא יודע מה עשיתם שם. אבל אם תעשו רשימה שנייה, בדיוק אותו דבר כמו שעשיתם את הראשונה, ואם גם היא תצליח, אז אני אוכל את הכובע, או משהו כזה. הוא לא חשב לרגע שהיא תצליח, אבל נניח שזה מה שהוא אמר לצורך העניין. אז אנחנו אמרנו כך, בואו ניקח את הספר מלחמה ושלום, לא את הספר בראשית. זה אגב לא היה רעיון שלנו, מלחמה ושלום. מוקדם מאוד בסיפור הזה היה מישהו שאמר, מה קורה אם בודקים את הרשימה של ויצטום וריבס? מה קורה אם בודקים אותה לא בספר בראשית, אלא במלחמה ושלום? ומה שקורה אם בודקים אותה במלחמה ושלום, ועושים את זה מיליון פעמים. זה המון עבודה הם עשו. ומחשבים של שנות ה-80. הם לקחו, לפי בקשה של מישהו, הם לקחו את הרשימה שלהם, הריצו אותה על ספר מלחמה ושלום, עשו את זה מיליון פעם. איפה הגיעה הרשימה הנכונה האחת? מה שנקרא מקום טוב באמצע, אני אפילו לא זוכרת איפה, אבל היו לזה 6 ספרות. הגיע נגיד במקום 472-537 בתוך רשימה של מיליון, ועל זה אפשר להגיד ביג דיל. אז מלחמה ושלום כבר שיחקה תפקיד בסיפור הזה, והתפקיד היה להראות שהרשימה הנכונה נכשלת שם כישלון חרוץ. אז אנחנו אמרנו, בואו נעשה את המשימה של דיאקוניס. היינו ניקח את רשימת הרבנים הבאה, בין עמודה וחצי לשלוש עמודות, נשתמש בכללים שהשתמשו ויצטום וריבס, נעשה רשימה שנייה במלחמה ושלום, ונראה איך היא עובדת. עכשיו, הרשימה השנייה שלנו לא הייתה זהה לרשימה השנייה שלהם. הרשימה השנייה שלהם לא מצליחה בכלל במלחמה ושלום. הרשימה השנייה שלנו ענתה לדרישה של דיאקוניס, היינו, תעשו רשימת רבנים שנייה באותם כללים. לשמות לא היו כללים. לא היו כללים. אז אנחנו, לתאריכים היו כללים, והם היו רשומים במפורש. היה רשום במפורש. מי שנולד ב-15 לחודש, כותבים אותו גם בצורת תתווה וגם בצורת יודהי. היה כתוב במפורש, מישהו שנולד ב-י"ב תשרי, בודקים גם י"ב תשרי וגם י"ב בתשרי, וגם ב-י"ב תשרי, ולא בודקים י"ב לתשרי. היו כללים, לא היו כללים כאלה לשמות. הלכנו לספרות הרבנית, וחיפשנו בספרות הרבנית את מכלול השמות שבהם הרבנים האלה היו ידועים, ועשינו את הדבר הבא. לקחנו, כמו ויצטום וריבס, הרבנים עם טור וחצי עד שלושה, האם היה לנו בדיוק את אותה רשימת רבנים? זה קצת מביך לומר שלא, אבל המבוכה היא לא שלנו. למה זה לא בדיוק אותה רשימה?
כי הם לא ספרו את העמודות כל כך מדויק. אז פה ושם הרשימה שלנו שונה מהרשימה שלהם, כי הם כללו איזה רב שהיה לו חסר שתי שורות לעמודה וחצי או משהו כזה. הייתה לנו רשימה כמעט זהה לשלהם. השתמשנו בדיוק בתאריכים שלהם ובדיוק בצורת כתיבת התאריכים שלהם, ורק מה עשינו? שיחקנו קצת בשמות. תכף אני אראה לכם איך שיחקנו קצת בשמות. אנחנו עשינו את העבודה הזאת בסוף שנות ה-90. היו לנו כבר מחשבים הרבה יותר טובים משלהם, הרבה יותר מהירים, ועשינו תחרות כזאת לא בין מיליון פרמוטציות, אלא בין 10 מיליון פרמוטציות. עשינו רשימה אחת נכונה, היינו רב הולך עם התאריך שלו, ו10 מיליון פחות אחד רשימות לא נכונות, היינו מערבבים את סדר הרבנים ומצמידים אותם לאיזה תאריך שיוצא, וחישבנו בכל מקרה את המרחק, והרשימה שלנו הגיעה במלחמה ושלום במקום 12 מתוך 10 מיליון, שזה יותר טוב מאשר 4 מתוך מיליון. ומה אנחנו למדים מזה? א', מה שאנחנו למדים מזה זה שניסוי שהתיימר להיות ניסוי הדוק. הדוק זה ניסוי שאין בו מקום לדרגות חופש, שאין בו מקום לחוקר לשחק עם הנתונים ולהתאים אותם לרצונו. ניסוי שהתיימר להיות הדוק לא היה די הדוק. לפחות בנושא של השמות, הוא השאיר די דרגות חופש כדי שמי שמתמצא בספרות הרבנית, ופרסי דיאקוניס ממש לא מתמצא בספרות הרבנית, וגם לא 4 האנשים שהצגתי אותם בתור מי שנתן את הפתרון. אגב, זה היו 4, כי גם אני הייתי שותפה, אני לא מספרת על עבודה של אחרים, אלא על עבודה שהייתי שותפה בה. אף אחד מאיתנו לא היה מומחה לספרות הרבנית, אבל כשגייסנו מומחים לספרות הרבנית, התברר שנשאר שם מספיק דרגות חופש, מספיק מרחב תמרון, כדי שאפשר לתפור רשימה למלחמה ושלום, שמצליחה לפחות כמו הרשימה של ויצטום וריפס בספר בראשית. ואני אפילו אזמין אתכם להסתכל, כאן רק הציור הזה שהייתי צריכה להראות אותו קודם, מראה לכם כמה זה קשה לתרגם שם לסדרת אותיות. והרי אי אפשר לבדוק בספר בראשית שם. מה שצריך לבדוק בספר בראשית זה סדרת אותיות. יש לנו כאן צילום של בית כנסת מטבריה. בצילום הזה השם אבולעפיה מופיע 5 פעמים על הבית כנסת. אין 2 מהן שהשם אבולעפיה מאוית אותו דבר. פה למשל כתוב אבולעפיה, אתם רואים שיש פה עין? איי איי איי, נכון כמובן. פה יש עין. פה יש עין א', רואים? פה יש 2 יהודים, רואים? פה יש עוד פעם אבולעפיה. בקיצור, איך כותבים את השם אבולעפיה? התשובה היא, יש את... אתם יודעים כמה מכתבים, כמה דואר אני מקבלת שבו מאייתים את שמי מ' א' י' ה', ואחר כך מאייתים בר הלל עם ה' י' ל' ל', על מסמכים רשמיים. זה לא אומר שזה שמי. אבל כשעושים מחקר היסטורי בעבר ומוצאים מסמכים רשמיים שבהם לפעמים קוראים למאיה מ' י' ה' ולפעמים קוראים למאיה מ' א' י' ה', אז איך יודעים? התשובה היא יודעים רק אם יודעים. כלומר, אם זה המומחיות שלך, אתה יודע. אם לא, אתה לא יודע. ואתם רואים כמה דרכים יש לכתוב אבולעפיה. אז אנחנו עשינו רשימה, זאת הרשימה שלנו, שהתפרסמה יותר מאוחר באותו עיתון, ואתם רואים ששיחקנו רק בעניין הזה של כתיבת שמות, ומה שאני אראה לכם פה, זה קצת, אני רוצה להראות לכם את ההבדלים בינינו לבינם. נורא קטנים. 70% מהרשימה שלהם ושלנו אותו דבר, וביתר, מה שנקרא, חפשו את ההבדלים. אז למשל, הרב הראשון, ויצטום וריפס קראו לו רבי אברהם, והרבי, והרב הבד, והרבד, והאשכול. ואנחנו קראנו לו רבי אברהם, והרבי, והרב הבד, והרבד, והאשכול. ולשני הם קראו רבי אברהם יצחקי וזרע אברהם, ואנחנו קראנו לו רבי אברהם ויצחקי וזרע אברהם. אז איפה היו הבדלים? למשל, היה הבדל, הנה רבי יצחק הורוביץ, אתם רואים שכתוב פה הורוביץ עם ו', ואנחנו כתבנו את רבי יצחק הורוביץ עם 2 ו'ים. עכשיו, לא המצאנו את זה. מוצאים בספרות הרבנית
גם בצורה הזאת וגם בצורה הזאת. הם בחרו צורה אחת, אנחנו בחרנו צורה אחרת. למה לא בחרנו את אותה צורה? היה כדאי לנו לבחור את הצורה הזאת. אנחנו עשינו את התהליך שבמשתמע ניתן היה לעשות. היינו, אתה מסתכל על מאגר גדול של שמות, ואתה בוחר את מה שכדאי לך. אם כדאי לך זה נכנס, אם לא כדאי לך זה יוצא. המאמר הזה שלנו התפרסם באותו עיתון Statistical Science, 5 שנים מאוחר יותר. אתם רואים שכאן, Solving the Bible Code Puzzle, והנה שמות האנשים שאמרתי, ברנדן מקיי, דרור בר נתן, מאיה בריל, אלן גיל קלעי, וגם הפעם זה לובה בהערת עורך. אותו עורך, קאס, שהיה עורך שקיבל את המאמר לדפוס בראשית שנות ה-90, כבר לא היה עורך באותו זמן, אבל הזמינו אותו לכתוב מבוא. אני אגב רוצה להגיד לכם, העיתון של Statistical Science, מהדורת 94, הייתה העותק הנמכר ביותר של העיתון הזה בכל הזמנים. אני מוכרחה לומר שלא שאלתי אם באותה מידה קנו גם את העיתון שלנו, אבל יש לי ניחוש שלא. הוכחות של לקיום העל-טבעי לעולם מרתקות כל כך הרבה יותר מאשר הפרחות של הוכחות כאלה, ואני חוששת, אבישי, שזה הפסיכולוגיה היחידה שיש בניסוי הזה, שיש בעבודה הזאת, אבל מה שקאס עשה זה הוא תיאר את העבודה שלנו, ומה שחשוב לומר זה איך הוא סיים. Considering the work of McKay, Bar Natan, Bar Hillel and Kalai as a whole, it indeed appears, as they conclude, that the puzzle has been solved. עכשיו, בדרך כלל אולי הייתי מסיים את ההרצאה כאן, וגם הזמן אומר שאני צריכה לסיים כאן, אבל אני לא יכולה להתאפק מלספר לכם מה היה אחר כך, כי ישראל אומן מככב כל כך בגדול במה שהיה אחר כך. אנחנו לא בהכרח טענו שויצטום וריפס עיסו, עין סמך, עיסו את הנתונים. לא טענו את זה. הראינו רק שניתן לעשות את זה. זה בפני עצמו מספיק כדי להוריד ניסוי לתימיון. אבל כמובן נשאלנו הרבה פעמים, אז אתם חושבים שויצטום וריפס רימו? על זה אני אענה לכם שויצטום וריפס במאמר שלהם לא אמרו מי הכניס את הרבנים את התאריכים שלהם לתורה. פשוט לא אמרו את זה. הם הניחו שקורא את הממצאים שלהם, מבין לבד שבשר ודם לא יכלו לעשות את זה. ואני לא צריכה להגיד האם הם עשו את זה. אני לא צריכה להגיד, סיפרתי לכם את הסיפור, סיפרתי לכם את העובדות, אתם יכולים כמוני לחשוב שהם עשו את זה בכוונה, או שהם לא עשו את זה בכוונה. אבל השאלה האישית הזאת הרי מאוד מסקרנת, במיוחד משום שהגיבורים של הסיפור הזה חיים בקרבנו, אז השאלה הזאת מאוד מעניינת. וישראל אומן, ביד אחת עם ריפס, הם החליטו לעשות ועדה, הקימו ועדה, הכניסו לתוכה כמה פרופסורים מהאוניברסיטה העברית, פרופסור הלל פירסטנברג מהמחלקה למתמטיקה, דרור בר נתן עוד היה, אז קבוצה של אנשים מן האוניברסיטה העברית, והם אמרו, תשמעו חבר'ה, הם אמרו, קבוצה אחת אומרת ככה, קבוצה שנייה אומרת ככה, בואו נעשה, אנחנו נעשה ניסוי. נכניס לוועדה, אם תרצו, מסנגדים וחסידים, נתכנן ניסוי יחד ונראה מה יוצא. זה לקח 6 שנים. ואחרי 6 שנים הניסוי הזה שנעשה נכשל כישלון חרוץ. פרופסור ריפס בינתיים, אני לא יודעת אם הוא פרש פורמלית מהוועדה או שהוא רק צירף דעת מיעוט, הייתה ביקורת גדולה על איך הניסוי הזה בוצע, למרות שהוא תוכנן על ידי ועדה, אתם יודעים את הסיפור שגם פיל מתוכנן על ידי ועדה, אבל זה תוכנן על ידי ועדה, ולחסידים במקרה הזה הייתה טענה שזה תוכנן בסדר, זה רק לא בוצע בסדר. מכל מקום, אחרי 6 שנות מאמץ, ואחרי הרבה כסף, וגיוס הרבה מומחים, וכל מיני דברים הושקעו בזה, אחרי 6 שנים, ישראל אומן אמר ככה, אם הניסוי נעשה כהלכה, אז הוא נכשל כישלון חרוץ. אם הניסוי לא נעשה כהלכה, אז אין לנו ניסוי נוסף. בין כך ובין כך, אין לנו ראיות טובות לקיום דילוגים בתורה. כי הניסוי שפורסם ב-99 נהרס ברגע שהראינו את ה-wiggle room, והניסוי של הוועדה או שנכשל או
מבחינת שלא מצא שום דבר, או שלא נעשה כהלכה. ואני אדלג על, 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 על דרוזדין, כי זמננו כל כך קצר, ורק אגיד לכם כך, למרכז לחקר הרציונליות, שהוא שכן שלכם, יש סדרת פרסומים, והפרסומים נראים ככה, ואתם יכולים גם לקרוא אותם באתר שלנו, שהוא www, וחמשת האותיות הראשונות של רציונליות, ואחר כך הוא GACIL, כמו הכל באוניברסיטה. אם תיכנסו לרשימת הפרסומים שלנו, יעניין אתכם אולי לראות את פרסום מספר 365, שבו ארבעה מחברי הוועדה, אלמן, פירסטנברג, לפידס וויצטום, כתבו את הסיכום שלהם של הניסוי, וודאי תתעניינו במיוחד על מה שאמר ישראל אומן. אז אני אקריא לכם מה הוא אמר. אני לא אקריא את הכל, כי הוא כתב חוות דעת של שני עמודים. אבל הוא אמר ככה. שנים עבדנו על זה, הוא אמר. I became convinced that the data is too complex and ambiguous, and its analysis involves too many judgment calls to allow reaching meaningful scientific conclusions. כלומר, קודם כל, מה שהיה יותר מדי מסובך ויותר מדי דרגות חופש. עכשיו הוא אומר בסעיף 8, I myself have gotten to know the people on both sides fairly well and find the accusations of manipulation hard to believe. בקיצור, הוא אומר, נורא קשה לי להאמין, אני מכיר את הנפשות הפולות, נורא קשה לי להאמין שהם עשו מניפולציה. Nevertheless, the basic thesis of the research is a priori even harder to believe than the possibility of manipulation. כלומר, קשה להאמין שעשו את זה בכוונה, ועוד יותר קשה להאמין שלא עשו את זה בכוונה. Moreover, matters of personal trust cannot be considered a legitimate part of a scientific analysis. מה שלא סיפרתי לכם זה טענה חוזרת של ויצטום, ריפס והבלין. הם חוזרים שוב ושוב ואומרים, בהן צדק, שלא רימינו, בהן צדק, שלא תפרנו, בהן צדק שעשינו את זה כמו שצריך לעשות את זה. אז מה שאמן אומר זה, בהן צדק זה לא חלק משיח מדעי. We finally come to the bottom line, וזה אמן מדבר, לא מאיה. A priori, הוא אומר, מלכתחילה, לפני שנעשה כל דבר שהוא, the thesis of the code's research seemed wildly improbable. כלומר, למרות שישראל אומן הוא יהודי מאמין, לחשוב שיש בתורה צופן, שצופן את העתיד, הוא אומר, נורא לא מתקבל על הדעת מלכתחילה. אבל, the original work, שפורסם בעיתון של 94, established a prima facie case for the evidence, for the existence of the codes. This case was undermined by the work of the מסנגדים. Research conducted under my own supervision, אני הייתי בעל הבית, failed to confirm the existence of the codes, though it also did not establish their non-existence. אי אפשר להוכיח שאין משהו, אפשר רק להוכיח שיש משהו. So I must return to my a priori estimate that the codes phenomenon is improbable. וזה הסוף. הפסקה קצרה, מי שרוצה לעזוב, מוזמן לעזוב, ואחר כך נתכנס לשאלות ותשובות. שאלות, הערות? בבקשה. יש לך מיקרופון לידך. מיקרופון לידך. חשבתי בהתרשמות החיצונית על הדברים שהצעת, שגם השמות של החודשים, זה גם כן דבר שרירותי פה, כי היום אנחנו חושבים שזה דבר קבוע, אבל מתי בכלל המציאו את השמות האלו, מתי המצאו אותם כחלק של הלוח העברי? צודק השואל שהוא מצביע בפנינו על העובדה שלחודשים אין שמות קבועים. היום אני חושבת עדיין קהל חילוני יודע שלחודש חשבן למשל אפשר לקרוא גם מר חשבן, אבל זה שקראו לחודשים האלה בול וכל מיני שמות כאלה היו נכון, זה הערה מאוד נכונה. אני מוכרחה גם להגיד לכם שאתם אולי לא נתתם לדעתכם לעובדה שאפילו כשאנחנו אומרים שהם עשו את החיפושים בספר בראשית, ספר בראשית הוא לא סדרה יחידה של אותיות.
הם ויצטום וריפס, ולכן גם אנחנו עבדנו עם מה שקוראים מהדורת קורן, שזאת מהדורה שבאה לעולם רק בראשית שנות ה-60, והיא הייתה מין ממוצע כזה של כמה נוסחים שהיו קיימים. החוקרים לא יודעים מה היא סדרת האותיות שניתן למשה בסיני, או שכתב משה בסיני, או שכתב מישהו אחר. אין סדרה יחידה, שאפילו ספר בראשית זה לא מונח מוגדר היטב. הערה שחשבתי שאתה הולך להגיד, זה לא קונס שהצלחתם כל כך, כי מלחמה ושלום הרבה יותר ארוך מספר בראשית. אז אני צריכה לומר שהשתמשנו בתרגום של לאה גולדברג ב-78,064 אותיות הראשונות, ואת הנוסח של מלחמה ושלום קיבלנו, כמו שקיבלנו הרבה דברים, מפרופסור ריפס ומויצטום, ומה שאתה מצביע עליו זה שיש דרגות חופש גם כאן. עבדנו עם הספר הזה רק משום שהספר הזה נכנס לפולקלור בתור הספר שבו הרשימה הנכונה נכשלה, אז לכן השתמשנו באותו נוסח. אבל שתי ההערות האלה אומרות, מצביעות על כמה הרבה דרגות חופש היו כאן, אכן היו כאן הרבה. כן, למי עוד הערות? שאלות? בבקשה. מהצד היהודי יש לשאול קודם כל על איזה נוסח של התורה יש, מה שמקובל, הנוסח של כתר הרם צובה, יש גם כן מה שמשתמשים, תנ"ך קורן או החומשים הרגילים, וגם פרופסור ברויר שעסק בתנ"ך, בין המהדורה הראשונה שעושים במוסד הרב קוק בתשל"ז 77, יש שינויים למהדורה החדשה שהוציא כתר ירושלים. זה מהצד הדבר הראשון. דבר שני, מדרשי ההלכה, מדרשי הכתובים של חז"ל, לא מייחסים שום צופן כזה, אז למה שהדבר הזה יתברר והוא לא מצוי בכתבי חז"ל עצמם? אז לשאלה הראשונה עניתי, הנוסח שאנחנו השתמשנו היה הנוסח שהשתמשו ויצטום וריפס, והנוסח שהשתמשו ויצטום וריפס זה מהדורת קורן. והשאלה השנייה זאת שאלה שצריך בעצם להפנות לחסידים ולא למתנגדים. שם ברומי העולם. כן, בבחירה של השמות, כפי שאמרת, הנוסח של שמות הרבנים שנתן לכם את התוצאה הנוחה יותר. כיצד הגעתם למסקנה הזאת? האם בעקבות חישוב ובדיקה והסרה של המהדורות הפחות מוצלחות ובחירה של המהדורות היותר מוצלחות? כמו שאמרת, ניסוי וטעייה. תפרנו את זה הכי טוב שיכולנו. אגב, אנחנו משפרים את זה מפעם לפעם, בין השאר משום שויצטום מפעם לפעם שולח כנגדנו חיצי ביקורת. יש מספיק וויגל רום שאפשר גם להסיר את ההתנגדויות של ויצטום וגם עדיין להצליח. אז הרשימה שלנו יכולה להשתפר עד בלי די, אבל יש נוסח אחד שפורסם ב-99. זאת אומרת, כמה וכמה פעמים 10 מיליון בדיקות? לא, כן, לא צריך לעשות 10. הטכניקה של איך עושים את זה, לא צריך לעשות 10 מיליון בדיקות. אפשר לבדוק את השם הבודד ולהחליט על השם הבודד אם כדאי לכלול אותו או לא. יש כאן קצת אספקטים טכניים איך עבדנו, אבל זה היה יותר קל מאשר לבדוק עוד רשימה על 10 מיליון ועוד רשימה על 10 מיליון. זה היה עבודה יותר פרטנית. היה קיצור לא... והיה לנו כאמור מחשבים יותר טובים ויותר מהירים ויותר זולים. אז זה רציתי לומר, כמי שקרוב קצת לעולם המחשבים, קרה משהו בעולם המחשבים במשך הסיבוב הזה. אין שאלה. כן, בבקשה. אני יכולה להבין מה המוטיבציה של פרופסור ריפס, כן? לעסוק בנושא הזה. אבל מה המוטיבציה שלך, שעמדה מאחורי הצורך שלך להשתלב במחקר הזה? אם את יכולה להרחיב קצת. אז ברור לכולם שזאת שאלה אישית, נכון? אבל אין לי שום בעיה לענות עליה. אני חובבת חידות, והעבודה הזאת הוצגה כחידה, ואני אגב מוכרחה לומר שבפעם הראשונה שאני שמעתי בצורה מסודרת את החידה, זה היה בהרצאה שפרופסור אומן נשא במרכז לחקר הרציונליות, ואני זוכרת שהצבעתי, וכשהוא שאל
מה עושים עם עבודה כזאת? מה עושים כשזה עומד בכל המבחנים, וזה בכל זאת כל כך מטמיע? אני הצבעתי ואמרתי, שולפים את זה לפרופסור דיאקוניס. ולא ידעתי אז שפרופסור דיאקוניס היה מעורב. אז אני חושבת שזה היה אתגר למצוא מה לא בסדר, וזה בגלל שחידות מעניינות אותי, וזה בגלל שבכלל יש לי נטייה של הפרחת דברים לא טבעיים. אבל כאמור זה הכל תשובה אישית. אני יכולה להגיד לכם שזה לא בא ממניע שמייחסים לי בעולם החרדי, זה לא בא משנאת דת ומשנאת החרדים ומשנאת התורה. כן, ואדון שם, נכון. אני לא רוצה כל כך להתייחס למחקר הזה, כי לא היה לי בו שום חלק, אבל אני יכול להגיד לך שאני שייך לקבוצה הזאת של פרופסור איבס, שאנחנו חוקרים את צופן התורה זה הרבה שנים. מה שמך בבקשה? שמי דני זרח. נעימות. וצופן התורה הוא קודש קודשים, זה סוד גדול שלא ידוע שהתורה כוללת שתי תורות, שתורה אחת הוצפנה לתקופת אחרית הימים שאותה אנחנו חיים. הרבה מים זרמו בנהר מאז המחקרים האלה, והרבה דברים הוצפנו בתורה, דברים שקרו מאז ועד היום. ואני מאמין שלא רחוק היום שגם פרופסור מאיה בר-הלל, עם כל הכבוד, תיקח בחזרה כל מה שהיא אמרה פה, מפני שבקרוב, אני מאמין שבקרוב יוכח שהדבר הזה הוא מאוד רציני, מאוד עמוק ומאוד סודי. אני רק יכול להגיד דבר אחד, יש שני מקורות בתורה עצמה שאכן יש צופן בתורה. כשהמלך פרעו קורא ליוסף, יוסף צפנת פענח, זה מוזר שהוא קרא לו כך, כי יוסף הצדיק פתר למלך חלומות, לכאורה ראוי היה שיקרא לו חלומות פענח. כתב אלוהי ישראל בתורתו, יוסף צפנת פענח, כרמז עבורנו שהתורה מוצפנת. ודבר שני, רמז שני, הרב אברהם לפני כ-400 שנה עשה שאלת חלום ושאל מתי יבוא מלך המשיח. ומעולמות עליונים ציטטו לו פסוק מספר שמות, פרק ו', פסוק 22, שלושה שמות נשיאי שבטים, מישאל ואל צפן וסיטרי. כשכותבים אכן את התורה כרצף אותיות, כתוב שם ישאלו אל צופן וסתריו. אני רק רוצה להגיד לך שזכותך כמובן לבדוק את המחקר הזה ולבקר אותו, אבל הרבה מעבר לזה קיימת אמת שאת לא הראה לה, ומה שמאוד כאב לי, ואני מאוד מעריך את סדרת ההרצאות הזאת ואני בא כמעט כל שבועיים, זה החצי ציניות שהייתה בהרצאה שלך, בדרך שביקרת את זה. כי צריך לפחות שתתייחסי לזה שיש פה קודש קודשים שצריך להתייחס אליו מאוד בזהירות. תודה. ואני מקווה, ואני רק רוצה לקוות, אני מציע שנקצר, שהאנשים שמארגנים את ההרצאות האלה יאפשרו גם הרצאה שתדבר על הצד החיובי של צופן התורה. השואל אמר בעצמו שזה לא מתייחס להרצאה הזאת, ואכן זה הייתה כמעט הרצאה בפני עצמה, אבל אני רוצה לומר שספק בעיניי אם אני צריכה לחזור בי ממשהו, כי הדבר היחיד שאמרתי זה שניסוי הרבנים לא עומד במבחן הביקורת. לא שמעתם אותי אומרת את דעתי מי כתב את התורה, לא שמעתם אותי אומרת את דעתי אם יש בצופן או אין בצופן, אמרתי מה שאומר פרופסור אומן. היה ניסיון להוכיח משהו, הניסיון הזה לא עומד במבחן הביקורת, ספק בעיניים יש איזושהי עבודה שתגרום לי לחזור מהדבר הזה. דומני אפילו שפרופסור איבס עצמו מוכן להגיד שניסוי הרבנים היה ניסוי שעלה ראוי לביקורת שהותחה נגדו. לא? רק רגע, אם יושב לי להעיר, אני חושב שמוטב שנתייחס להיבטים המתמטיים, סטטיסטיים, שקשורים לעניין, ההרצאה לא הייתה אמורה לעסוק בבעיות תיאולוגיות של קדושה האמונה, לא זו הכוונה. אז פרופסור איבס, אתה רוצה להתייחס לנושא המתמטי-סטטיסטי? רגע, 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 רגע,
אם תרשו לי רק מילה אחת, אני כרגע לא מתכוון להמשיך את הדיאלוג שלנו שקורה מדי פעם והרבה שנים כמעט ולא היה. כן, אני בכל מקרה פשוט רציתי, ברגע שיש קונטרוברסיה, יש מחלוקת, יש שני צדדים. עכשיו, וגם כמו במשפחה למשל, שאשתי עובדת סוציאלית, יודעת ששומעים צד אחד, רואים תמונה מסוימת. עכשיו, שומעים צד שני, פתאום רואים תמונה שונה לחלוטין. עכשיו, ככה יצא שבקרוב מאוד, ב-20 בדצמבר, עכשיו אפילו שלא ידעתי שמתוכנת ההרצאה הזאת של פרופסור בר הלל, אני בעצמי מרצה כאן בכנס בכנס לכבוד פרופסור פלוטקין, ואני השארתי כאן דפים, כן, שפשוט מראים את הזמן של ההרצאה והתקציר שלה, כן, ואני פשוט רוצה להשאיר את הדפים, ומי שמעוניין יוכל לשמוע גם את הצעת מה שיש לנו לספר, ותאמינו שיש בו לספר גם לנו. תודה רבה. יש לנו עוד דקה או שתיים, אם יש עוד אנשים שרוצים לשאול או להביע את דעתם. בבקשה. אסנת, פה למטה. ערב טוב, שמי גל, ואני בחור חילוני שחזר בתשובה לפני, סביב שאלה, סליחה, לפני כ-10-11 שנה. במהלך שירותי הצבאי, אני נכפיתי לשבת בהרצאה שניתנה לי על ידי רב צבאי בדרגת רב סרן, שבה הוצגו בפניי הדילוגים של האדון הנכבד, והם הוצגו ממש במפורש כאילו שהקדוש ברוך הוא שתל בתורה את הסודות האלה ואחרים. עכשיו, אני ישבתי שם בתור בחור חילוני, רוב המחלקה שלי היו בחורים חילוניים ובכפייה, נתנו לנו הרצאה מיסיונרית לחלוטין. לכן ההרצאה הזו של פרופסור בר הלל גורמת לי לעונג רב. זה הכל, תודה רבה. יש לנו זמן לעוד שאלה אחת. אולי תותר לי לשאול שאלה? שאלה? לא, שאלה. אני רוצה לשאול את פרופסור ריפס משהו. פרופסור ריפס, אני יכולה לשאול אותך משהו? חילוקי הדעות בינינו ידועים. יש לי שאלה אליך. האם שגיתי בהצגת עובדות? אני חושב שמאוד השתדלת להציג תמונה הוגנת. עכשיו, כמובן שנקודת ראות שלך מאוד שונה. ועכשיו, ואת, אם מותר להגיד, לדעתי את יוצאת מהתחילה מבחינת מבט אפריאורית שהתופעה שאנחנו מדברים עליה לא יכולה להיות קיימת. עכשיו, מעבר, כלומר, אם אני פשוט הולך לפי נקודת המוצא ההסתכלותית שלך, כן, אז בהתחשב בה השתדלת להיות הוגנת. זה מה שאני יכול להגיד. אבל לגופו של דבר אני מבטיח לך שתמונה היא ממש הפוכה ממה שאת חושבת. אני חושב שזה מקום ראוי לסכם את ההרצאה. תודה לפרופסור בר הלל.